אנחנו עוברים לנקודה השלישית של הצדיק וכביכול רע לו ורשע וטוב לו. הנקודה השלישית היא כך, כל בן אדם הוא בן אדם, ממה יש לאדם הנאה? ממה הנאה אמיתית? ממה יש לאדם הנאה? שהיה לו איזה תאווה לדבר והוא רצה להשיג משהו והוא עמל והתייגע ובסוף השיג את מה שהוא רצה. ניתן לכם דוגמה, אחד קיבל בירושה כסף, קיבל מכונית מפוארת בירושה, הוא נוהג עליה, הוא לא כל כך נהנה ממנה מאשר כמו בן אדם שעבד שנתיים שלוש, חסך כסף, ובכסף הזה קנה את המכונית. מי נהנה יותר מהמכונית? מי נהנה יותר? שתיים יש להם אותה מכונית. אבל זה שחשב כל הזמן, אני אקנה מכונית, ואני עובד בשביל המכונית, וכל יום ויום הלך לעבודה, ואחרי חודש יש לו 5,000 שקל או 10,000 שקל, ואחרי שנתיים ושלוש יש לו 200,000-300,000 שקל, הוא שם בצד, והוא קנה בזה את האוטו הזה המפואר, אז הוא נהנה כל רגע, הוא עמל בשביל זה, תרח בשביל זה. עכשיו שהוא כל כך היה לו תאווה, והוא סיפק את התאווה שלו, את מה שהוא רצה, זה מביא לו את ההנאה הכי גדולה. דבר שבא בחינם, לא נהנים. כן? אז אותו דבר גם כן. כל אדם ואדם, מה השאיפות שלו בעולם הזה? אז הצדיקים, השאיפות שלהם, זה תורה ויראת שמיים ומצוות ולעזור לזולת וחסד רוחניים, ויש לזה סיפוק גם שם. אפשר למצוא את זה בעולם הבא. בעולם הבא צדיקים יושבים ועטרותיהם וראשיהם ונהנים מזיו השכינה, יש לימוד תורה במין טלפתיה ביניהם לבין בורא עולם, לבין בטיפתא של מעלה, ישיבה של מעלה, לומדים שם התורה, ואדם ששאף לרוחניות כאן יכול להמשיך עם השאיפות שלו גם שם, יכול ליהנות גם שם. אבל אדם שהיו לו שאיפות כאן בעולם הזה, זה ללכת למסעדה ולאכול אנטריקוט, או לאכול סושי, אני יודע מה, סושי, מושי, רצה לאכול משהו, אז הוא הלך פה בעולם הזה, השיג, עבד קשה, הלך למסעדה, קנה, אכל, שתה וזהו. אבל מה יהיה איתו? הוא רצה פוטבול, הוא רצה כדורסל, אבל עכשיו הוא הגיע לעולם הבא, אין שם כדורגל, אין שם כדורסל. היה לו כאן תאוות נשים, עריות, תאוות אכילה, ואין את זה שם. אין את זה שם. פה בעולם הזה אתה יכול להשיג. אתה יכול להשיג כאן. כאן אתה יש לך מילוי של תאוות. אתה עובד קשה, אתה משיג את התאוות שלך, אז לכן הרשע טוב לו, טוב לו כאן. כי כאן יש לו אפשרות למלות את השאיפות שלו. את מה שהוא אוהב, הוא יכול להשיג כאן בעולם הזה. אבל שם הוא לא יוכל להשיג, כי שם זה לא שייך. שם זה מדברים במשהו אחר. כמו ניתן דוגמה, פרה מבינה בעשב. תן לה תבן, היא מבינה. תיתן לה דולרים, מה היא תעשה עם זה? תיתן לה צ'ק של מיליון דולר לפרה, מה היא תעשה עם זה? לא תעשה עם זה כלום. לא שייך, זה לא מתאים לה. עוד דבר, בעולם האמת לא מדברים באוכל ושתייה ונשים וכדורסל וכדורגל, לא מדברים שם, זה לא, הנצח נצחים, לא, לא מדבר שם. שם מדברים בתורה ומצוות ממש, בלבד. ממילא, שם בעולם האמת מדברים רק תורה ומצוות. זה השאיפות. אז את השאיפות האלה אפשר למלות שם בעזרת השם. לכן כשהצדיקים ממלאים את השאיפות שלהם שם וממשיכים, בעולם הבא אתה ממשיך, מה שהייתה לך שאיפות פה, אתה ממשיך שם. אז כדאי שיהיו לנו שאיפות טובות לדברים טובים של רוחניות, של תורה ומצוות ותפילה וגמילות חסדים, כי יש לנו אפשרות להמשיך עם זה, נוכל להיות מאושרים גם שם. אבל אדם שהיו לו שאיפות כאן בעולם הזה, אז הוא יקבל כאן, יהיה לו סיפוקים כאן, אז הוא יהיה מאושר כביכול, כאילו קצת עשיר, קצת טוב לו כאן בעולם הזה. אבל כשיגיע לשם הוא יהיה ריק מתוכן, הוא יהיה אדם הכי מבואס בעולם. ניתן לכם רק דוגמה, בעולמנו יש אנשים נוגמים לא אוהבים מוזיקה קלאסית, לא אוהבים מוזיקה קלאסית, כינורות, טן, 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 לא אוהבים. עכשיו, אותם אנשים, אתה תיתן להם כרטיס חינם, תקנה למישהו כרטיס חינם, תגיד לו, אני קונה לך כרטיס חינם, לך תשמע אופרה, וחינם, אני נותן את הכרטיס. הוא יגיע לשם, יישב, אולם, כל כרטיס עלה שם 500 שקל, 1,000 שקל. איזה מנצח דגול, והוא צועקים שם. והוא יישב שם, משתגע, משתעמם, לא ייהנה. אלה שמבינים, נהנים. מי שלא מבין, הוא יסבול. יגיד, ריבונו של עולם, פה שלחו אותי. זה כרטיס חינם, אבל אני סובל פה.
דבר, עולם הבא זה גן עדן, צדיקים יושמים ונהנים. הרשע יגיע לשבמה, הוא לא ייהנה, כי כל השאיפות שלו בעולם הזה, זה היה כדורגל, היה כדורסל, היה אוכל ושתייה ובילויים, אין את זה שם. הוא יהיה מסכן שם בעולם האמת, הוא יהיה מסכן הכי גדול. לכן, זה עוד אחד מהפירושים של צדיק ורע לו כאן. למה? השאיפות שלו הם לא כאן בכלל, הם לא כאן. השאיפות שלו הם שמה. מתי יתמלו כל הסיפוקים שלו? יכול פה, אבל להבנה, להבין את התורה עד הסוף, איפה יבין? פה אי אפשר. שמה. מתי יוכל ליהנות מזיו השכינה? שם. הכל יכול שמה. לכן פה אין לו את ההנאה, אין לו את העולם הזה המלא. אבל הרשע שכל התאווה שלו וכל הסיפוקים שלו נמצאים כאן, אז הוא ממלא אותם כאן. ויש לו קצת טוב לו כאן בעולם הזה, קצת טוב לו. אין, רחמנות עליו. כי בעולם הבא הוא יהיה איזה מיליארדים, נצח נצחים, הוא יישב שם ולא ידע מה לעשות. לא ידע, לא יבין. מדברים שם על סינית, יפנית, מה מדברים? הוא לא יבין. הוא יהיה המסכן הכי גדול. כאילו נכנס לאופרה, נכנס למוזיקה קלאסית. טאדאדאדאם, טאדאדאדאדאם, מה זה, מה זה פה? אולי אתה יכול לדקה, שתיים, אבל אחר כך משעמם, השתגע. לכן, בואו ניקח את השלוש נקודות האלה לידיים. דיברנו שלוש נקודות של רשע וטוב לו, וצדיק ורע לו. הנקודה הראשונה מה הייתה? הנקודה הראשונה הייתה עניין של מצוות, לשמה, לשם שמיים או לא לשם שמיים. נקודה שנייה הייתה שפותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. והנקודה שלישית, כל אחד ואחד לפי השאיפות שלו, ככה הסיפוקים, אם זה בעולם הזה או בעולם הבא, כל טוב, ברכה והצלחה.